טבלה מעניינת ואקטואלית, בעצם איך הגענו אליה לטבלה הזאת, חיפשנו אם יש איזה רמז בצורה, בדילוגים כסוריה, סוף של סוריה. כן, פעם אחת זה הופיע, דרך אגב, בכל המקורות היהודים בתלמוד, במדרש ולא קבלה, סוריה מופיע עם א', ומעניין גם שמופיע פה הכוח שנוצר בכוח לסוריה, זה פרס, עוד פעם, כמובן שם שקדום, איראן זה רק שם חדש, שניצן כשהם אהבו את הנאסים, אהבו את היטלר, לכן עשו איראן כמו הגזע האיראני, כן, האיראני, כן, בכל זאת, מה שמעניין זה שזה מופיע פה עם הצריך, היצב שיניים דלת, שזה מינימלי, דילוג מאוד קטן, היצב שיניים דלת, והמעניין ביותר, שזה באמת פגישה הכי טובה ומופיע פה, כלומר זה כבר מראה על משהו מיוחד בטבלה הזאת. אם כן, אלו בעצם אפשר להגיד, הממצאים מקרים, עשינו פה את אסד, כן, ייתכן שזה קס, קס סוריה של אסד, מי יודע מי אחר כך. גם שופר יש, כנראה, בא ללמד אותנו מה שכתוב בספרים, שאלו לתקיעת שופר, זה לא רק לעורר לב למטה, זה כמו בא מלמעלה לעורר לבבות, וזה היה מקרים, מלחמת העולם השנייה, פרסה ביהודה הנלול, כמעט בימים האלה, וגם מלחמת העולם הראשונה, ש... פרסה ותשעה באב, אבל עיקר הפעיליות שלהם ידוע היו מתחילת אלול. כן, הכל לעורר את עם ישראל לקראת ראש השנה, אלול, זו תשובה. ואחרי שראינו את הפגישות האלו, רצינו לראות מה עוד מופיע, אסד מופיע, אולי זה מרמז לקס סוריה של אסד. גם מופיע אדום, ידוע שאדום זה גם בעצם ארצות הברית וגם רוסיה. מלחמה מופיע פה. והמעניין ביותר שזה מינימלי בכל התורה כולה, מופיע פה המלאקים. המלאקים אלו כוחות שרוצים להראות את ישראל. היום זה גם הפתח וגם החמאס שבפירוש אומרים את זה. ומעניין שגם הם מופיעים בטבלה. מופיע פה את הפתח או את אחרות. מופיע חמאס עם איום. אתם רואים פה חמאס מופיע. חמאס עם איום. כן, איום של... כן, כבר שמענו את זה ממנו. מעניין שמופיע פה גוג ומגוג. אמנם בצורה כזאת. בכל זאת, המעניין ביותר פה שמענו שזה... מינימלי בצורה של קץ סוריה עם השנה הבאה שנכנסת לכמה שבועות והעיקר לדעת שבאמת הכל בתורה וכנראה רמזים ברורים שתקיעת השופר של אלו צריכה שתעורר אותנו לשובה בהכרה שרקה על ידי תורה על ידי אמונה נוכל להינצל מכל הסכנות הקשות שעומדות עלינו.